זירו גורמת לאוטיזם? לא, היא לא. כולנו יודעים שממתיקים מלאכותיים יכולים לגרום לסרטן, בעיות עצבים ודיכאון. גם לא, אבל זו לא הנקודה, אני רוצה שנדבר על זה. אבל המחקר הזה מצא קשר ישיר בין חשיפה לקולה זירו או כל משקה דיאט אחר, לבין סיכון גבוה לאוטיזם, בעיקר בהיריון ובהנקה. המחקר לא מצא קשר ישיר, אלא קורלציה מאוד חלשה. דוקטור ליאור בן משה עשה על זה סרטון, ואני לא אחזור על הדברים שלו, אתם מוזמנים ללכת לצפות וכמובן לעקוב אחריו. תייגתי אותו פה. אני רוצה לדבר על משהו אחר ואני אתחיל בגילוי נאות. אני לא פה כדי לתת עצות תזונתיות או לדבר על קולה זירו. אני פה לדבר על אוטיזם ועל ילדים עם צרכים מיוחדים. קשר ישיר בין חשיפה לקולה זירו או כל משקה דיאט אחר, לבין סיכון גבוה לאוטיזם, בעיקר בהיריון ובהנקה. אוטיזם היא שונות נוירולוגית מולדת, לא נרכשת. לכן זה לא הגיוני שלשתות קולה זירו בזמן הנקה יכול לגרום לאוטיזם. כן, יש הבדל בין לקרוא מחקר ולהבין מחקר. אגב, החומר שגורם לאוטיזם נקרא אספרטיים. אגב, לא. זה לא. את יודעת מה גורם לאוטיזם? כן, אני בטוח שלא, כי אנשים חכמים ממך וממני עדיין לא צריכו לפצח את זה. אבל עזבו את הטיעונים הסופר לא מדויקים ולא מדעיים פה שנועדו לייצר הפחדה ודמוניזציה. אני רוצה לדבר על שני דברים שמפריעים לי. הדבר הראשון זה הצביעות. אני חושב שזה די צבוע שכל מיני מתנגדי מדע משתמשים במדע כשנוח להם ובדרך מאוד מעוותת. ואני לא אכנס פה לבעיות שבמחקר, דוקטור בן משה עושה את זה הרבה יותר טוב ממני. וכמו שאמרתי, אני לא פה לדבר על ההיבט התזונתי. יש אנשי מקצוע מעולים שידעו להסביר את זה טוב יותר ממני, כמו ירדן, טל ואיתי. מוזמנים לעקוב אחריהם וללמוד מהם. הדבר העיקרי שאני רוצה לדבר עליו זה הגזלייטינג. זה כל כך מעצבן אותי. באמת שזה מרתיח אותי. שנייה, נראה לי אני צריך להירגע ולשתות משהו. תראו, אני עבדתי עם אוכלוסייה של בעלי צרכים מיוחדים בערך חצי מהחיים הבוגרים שלי. סליחה, זה אספרטיים. גם מבוגרים וגם ילדים. אחד הדברים הכי קשים שהורים לילדים עם צרכים מיוחדים חווים היא תחושת אשמה. תחושת אשמה כלפי הילד שהם הביאו אותו לעולם של קושי. מרגע קבלת ההבחנה, העולם שלהם מתהפך. זה נטל כלכלי, נפשי ואפילו זוגי. הם חווים חרדות, כמו מי יטפל בילד אחרי לכתם. ומתוך המצוקה, הרבה הורים מחפשים את מי להאשים מתוך הגזרה הקשה שנפלה עליהם, מה שיכול להפנות אותם ללכעוס על דברים שלא קשורים לאוטיזם. הנפוצה ביותר זה חיסונים. אז עכשיו מאשימים גם משקאות זירו, דרך אגב ספרייט זירו, הרבה יותר טעים מקולה זירו לטעמי. העניין הוא שבדרך עקיפה מאשימים את האישה ששתתה קולה זירו בזמן ההיריון. זה מה שזה. האשמת קורבן קלאסית. להאשים מישהי על משהו שהוא לא בשליטתה. אתם לא יודעים כמה הורים לילדים עם צרכים מיוחדים מתגרשים בגלל המתח החדש שנפל עליהם. ואז מגיעה הגברת, הנה מחקר שלא קראתי אותו, אני רק נותנת ידע. ומציגה את המחקר באופן שמאשים לכאורה אימהות ששתו קולה זירו במהלך ההיריון. וזה בלי לדבר על דברים כמו מינונים או גנטיקה. ואז יכולה לראות את זה אימא לילד שאובחן באוטיזם ותחושת האשמה תחלחל עמוק יותר. או גרוע מזה שבן הזוג שלה יראה את הסרטון הזה והוא לא יבין את התמונה המלאה והוא יפתח כלפי התינה כי הוא יחשוב שהיא פגעה בילד שלהם. וזאת לא אחריות שמישהו יכול לקחת על עצמו. וזה לא האספרטיים שגורם לדיכאון, זה המידע השגוי עליו. וכן, אלו תופעות אמיתיות. ולא, אין לי כרגע מחקרים להראות בנושא. אני פשוט מכיר את זה מהשטח, בתור אחד שעבד עם הילדים וההורים האלה. אז די עם האשמת קורבן הזאת. זה לא עזר לאף אחד.